כל אחד צריך לדעת, מי שמתקן אותך, אתה צריך לנשק לו את הראש שלו. אתה צריך לנשק לו את הראש, תודה רבה אח שלי. אתה עמדת אותי על טעות. אתה עמדת אותי על דבר שטעיתי בו שנים. יש אנשים, אתה אומר להם הלכה? מי אמר? מה פתאום? אין דבר כזה, אני כבר 30 שנה עושה ככה. אם אתה עושה 30 שנה ככה, אז נמחוק בשולחן ערוך, נגיד סליחה, הוא עושה 30 שנה ככה. מה אתה רוצה שאני אעשה שאתה עושה 30 שנה טעות, אז מה? ברוך השם שאחרי 30 שנה תשנה, מה קרה? שתבח שם הולד, יש כאלה מסכנים מתו ולא תקנו, אתה לפחות יש לך הזדמנות. בגיל 30 תתקן, מה קרה? יש לנו בעיה עם האגו. הוא אומר לי שאני עושה לא טוב. יש אנשים, אני אומר לכם, יש להם קטע, אתה מסדר להם את התפילים בבית כנסת. עזוב אותי. שמת לו במקום, הוא חוסר חזרה ככה. קרים את המשוגעים האלה? איך? אבל אני עוזר לך. אל תגיד לי, אני יודע יותר טוב ממך, אבא שלי היה גבאי. טוב שאבא שלך לא היה מציל. מה זה קשור עכשיו שאבא שלך היה גבאי? לא הבנתי. התפילין שלך לא במקום, מה קשור שעכשיו סבא שלך היה גבאי ואבא שלך זה רבי מאיר בעל הנס גם? מה, אם רבי מאיר בעל הנס זה סבא שלך, אז התפילין שלך במקום? התפילין שלך לא במקום, כאילו לא הנחת תפילין. אמרתי תודה, באתי לבית כנסת, טרחתי, קמתי מוקדם, הנחתי תפילין, ווואלה הייתי בעל השם, לא הנחת תפילין, בזכותך הנחתי, כי שמתם לי אותם במקום. תפילין שלא מונחות במקומן, כאילו מונחות בכיסן, הלכה. לא הנחת תפילין, כאילו בארון. אתם יודעים מה שזה? בין ביד ובין בראש. למה? אני מוכיח אותך, תגיד לי תודה, בזכותי יש לך תפילין. לך תגיד לי מה לעשות. מה הקטע הזה? פעם מישהו, איזה מבוגר אחד, יושב בית כנסת, שכאלה חושבים שהתפילין שלהם זה לסו. הוא מוציא את התפילין של היד ועושה ככה. זורק אותו. בא מישהו, הרים לו את זה, זוז! זורק חזרה. אמר, המארץ, ברמות של טמטום, זה לפעמים יכול להטריף אותך. הוא לימד אותך הלכה. הכי מצחיק, לפעמים מי שלא יודע הלכות, מוכיחים אותו, הוא גם לא מקבל. רבותיי, יש אנשים, תראו אותם בית כנסת, באים מרימים לכולם את הציצית. הוא יושב עם הטלית, ציציות נוגעות ברצפה. זה אסור או מותר? מותר, אין בזה איסור. ציצית שאני יושב היא על הרצפה, אין בזה שום איסור. כל האיסור זה שאתה הולך והיא נגררת. בישיבה אין כלום. כלום! תראו הכי מצחיק, אנשים ירימו לך את הציצית. התפילין הוא מניח כל הזמן התפילין על הרצפה. זה אסור. הרצועות אסור על הרצפה. הכל עבור. תגיד לו את זה. עזב, עזב, דרך, דרך, מה, תבין משהו מהחיים? עזב, אני, סבא שלי עושה ככה. ואם סבא שלך עשה טעות, אז מה, מותר לך גם לטעות? הסבא שלך טעה. תגיד, דבר על סבא שלי, אני אשחט אותך. איך הביתה אתה וסבא שלך ביחד? איזה מין עולם מטומטם? זה טיפש זה. מה זה טיעון זה?